במקום בו נפגשים גבורת לוחמי הפלמח עם הטבע, השקט והרוגע, בהר שאבניו מספרים את סיפורי התנ"ך ושביליו מובילים בין מטעים וחרמים, נמצאת פנינת נופש איכותית, כר נרחב לטיולים ובילוי משפחתי, תיירות צובה. יותר מ-10 שנים, קיבצו בה עם מרכז הבילוי המשפחתי הגדול באזור ירושלים והאיכותי בארץ. כל מבקר יכול למצוא בין המתקנים המגוונים משחקים המתאימים לו, מתינוקות זוחלים עד ילדים בני 14 ואף מבוגרים. אטרקציה חדשה למבוגרים, סדנאות גיבוש ODT, תוך שימוש במתקני הפארק. הפארק הוא מקום נפלא למסיבה קבוצתית, לכיתות בתי ספר וגנים, לאירועים משפחתיים ולימי כיף ארגוניים. מלון צובה, 64 סוויטות נופש יפהפיות ומובזרות, הפונות לנוף המרהיב של הרי ירושלים. לנוחותכם, לובי, בית קפה ואולמות כנסים. בימי שישי מתקיימת בלובי ארוחת ברנץ' באווירה כפרית, ובתיאום מראש, אירועים משפחתיים. ארוחות לאורחי המלון מוגשות בחדר האוכל המרכזי שבקיבוץ, ובאולם הצריף, טעמים בהר. לרשותכם, בריכת שחייה בעונה, מגרשי טניס ומגוון מסלולי טיולים מרתקים. בשטחי קיבוץ צובה וסביבתו נמצאים שרידים מתקופת בית ראשון, המעידים על יישוב קדום וחיים פעילים מתקופת התנ"ך ועד ימינו. בהמשך נטפס להר צובה, ממנו נצפה בנוף המרהיב שמסביב, ונסייר בין שרידי המצודה הצלבנית. מסלולי הטיולים בין הבוסתנים אל עתיקות צובה מתאימים למשפחות, לגמלאים ולאוהבי מורשת וטבע. בטיול ניתן להגיע לגיטות עתיקות ולהבין איך היה מופק היין בימי קדם. נמשיך ונרד לעין צובה, ובדרך נבקר עצים בני מאות שנים. בעין צובה, לאחר שכשוך במים הצוננים, ניכנס לנקבע התת-קרקעית ששימשה מקור מים ליישוב במשך אלפי שנים. דת שפתחה מתוך היהדות של תקופת בית שני, אנחנו מוצאים בתוך המאה הזאת ציור של יוחנן המטביל. התפילה הנוצרית היא תולדה של המקווה של ימי בית שני, ובתוך המאה הזאת ששימשה למקווה תורה מימי בית שני, באו נזירים, כנראה בימי ביניים, וקשקשו על הקיר ציורים פרימיטיביים שהם משקפים את המסורת של יוחנן המטביל, כלומר הם ידעו את הקשר בין יוחנן לבין העניין הזה של המקווה. אתר המערה מוביל את המבקרים למסע בין שלוש תקופות היסטוריות של עמנו. מעל המערה, בריכות חצובות בסלע ומסדרון אדיר ממדים, ובו שמונה אבני מצבה מתקופת בית ראשון. יקב צובה אינו יקב אחוזה, שכל קרמיו נטועים מסביב לו. הגפנים שניטעו בשנת 1997 שרועים מעל פני 255 דונם של אדמת טרה רוסה, בין סלעים וטרסות עתיקות יומיים. הגובה הרב, 700 מטר מעל פני הים, הלחות הנמוכה והפרשי הטמפרטורות בין הלילה ליום, יוצרים תנאים אידיאליים לגידול ענבים.
היין המשובח זכה בלא מעט פרסים, כולל מדליות זהב בתחרויות היין השונות. אחרי שהוצאנו אנרגיה במתקנים וטיילנו להנאתנו בטבע, זה הזמן לקפוץ לבית הפרח והיין, חנות המתנות היפה שבקיבוץ. צובה הוא מקום אידיאלי לכנסים ואירועים, בהם ניתן לשלב טיול מודרך, סדנת גיבוש, ארוחות איכות ועוד. רוכבי אופניים ימצאו את צובה כנקודת מוצא לרכיבת כביש מאתגרת או רכיבת שטח מדהימה בסינגלים הרבים שמסביב. לסיום טיול מאתגר אין כמו ארוחת בוקר או קפה על רקע הנוף הנשקף ממרפסת המלון. בתיירות צובה מתאימים את הביקור לכל אחד, ילדים, מבוגרים, תלמידים, ארגונים ומשפחות. בין אם אתם אוהבי טבע והיסטוריה, אוהבי יין או כאלה שבאים לשכוח מעמולת העיר, במרחק נסיעה קצר אתם נמצאים בעולם עשיר ומרתק של כיף משפחתי בנוף קסום. מה נאמר? חופש אמיתי. מחכים לכם בתיירות צובה.